כמו שהבטחנו בהקדמה לפרק על טריגונומטריה, אנחנו מתחילים ממש ממש מהבסיס. בואו נגדיר מה זה זווית, מה זה מעלות, ממש ממש מהאלף בית. אז זווית בעצם מורכבת משתי קרנות. קרן זה קו ישר שמתחיל בנקודה ונמשך לו ונמשך לו. הזווית מורכבת משתי קרנות שיש להם נקודה משותפת. לפעמים פשוט מציירים ככה, אתם תראו מקומות שכדי להדגיש איזה קרנות, שמים להם חיצים בקצה, זה לא כל כך חשוב, זה לא משנה, ומשיקולי נוחות ועצלות אנחנו פשוט נצייר ככה. אז אולי נכתוב את זה. זווית בנויה משתי קרנות, היוצאות מנקודה משותפת. אז אם יש לכם שתי קרנות שיוצאות מנקודה משותפת, אז ביניהן נוצרת זווית, מקובל לסמן אותה עם מין עיגול כזה ולקרוא לה באות, ובדרך כלל מקובל להשתמש באותיות ביוונית, אז נכתוב מקובל בסגול. מקובל לסמן זוויות באותיות יווניות קטנות. אז זה אלפא, בטא, גמא. אז אלפא זה א', בטא זה ב', גמא זה ג' וכן הלאה. ומי שלא מכיר אותיות יווניות, יכיר. ואז נוסעים ליוון או לקפריסין, ופתאום רואים שכל השלטי רחוב כתובים בטריגו. אז יש יתרון בלדעת יוונית. אוקיי, אז בואו נסתכל על קצת זוויות מיוחדות שיש להם שמות. אז זווית שבעצם אפשר לסגור אותה למשולש אם תרצו. איך קוראים לזווית כזאת? חדה, נכון, חדה. זאת נקראת זווית חדה. זווית של שתי קרנות או שני ישרים שהם בדיוק ניצבים, קודם כל יש לה סימון מיוחד, מסמנים את זה במקום עם קו עגול, עם מין פינה כזאת, ואיך קוראים לזווית כזאת? ישרה, נכון. אתם כולכם עונים, אבל יש אחת שאולי תתקיל אתכם בסוף. אז רגע, רגע. איך קוראים לזווית כזאת, שהיא מעבר לישרה? נכון, ואיך כותבים את זה? עם קוף, נכון. אז זאת זווית כהה. מה עם זווית שבעצם שתי הקרנות, אולי אני אצייר פה את הנקודה שממנה הם יוצאות, אז מה עם זווית כזאת, שהיא בעצם פעמיים זווית ישרה, איך קוראים לה? זווית שטוחה, נכון. ופה יש משהו שטיפה, אני רק אעיר בזריזות, באנגלית לזווית כזאת קוראים straight angle, אוקיי? וstraight כי straight זה ישר, אבל בעצם תשימו לב זה קצת מבלבל, אוקיי? אז זאת נקראת straight וזווית ישרה נקראת right angle, אוקיי? וחדה זה acute וכהה זה obtuse, אבל אנחנו לא בקורס באנגלית, רק רציתי להעיר על זה. אבל הנה מה שאולי אתם לא יודעים, ואם כן אני מאוד מאוד גאה בכם. איך נקראת זווית כזאת? כהה לא, שטוחה לא. אוקיי, אז זאת נקראת, מסתבר, זווית נישאה. ככה קוראים לה, באנגלית reflex angle, אבל זה המינוח. אוקיי, אז אלה הזוויות שנתעסק איתן. מקובל, לחלק את המעגל ל-360, ו-360 מה? אז אם תחשבו על המעגל כעל עוגה כזאת, אז מקובל לחלק אותו ל-360 פרוסות, ואז אם תחשבו על זה, כל פרוסה היא מאוד לא מסביעה, זה פרוסות מאוד דקות, וה-360 מעלות הזה מסמנים מעלה על ידי עיגול קטן פה. אז פה יש עיגול, זה לא האפס, וזה ככה מסמנים 360 מעלות. אז אני הולך לצייר מעגל גדול.
בדרך כלל זה לא קל, נקווה שהוא יצא מספק. אז הנה מעגל. אוקיי, לא רע. אל תצחקו, תנסו, נראה אתכם. חוכמה גדולה לצחוק. אוקיי, אז הנה מעגל, ואז אני יכול לצייר עליו כל מיני פרוסות ולמדוד את הזוויות. אז אם אני מסתכל על הזווית והמדידה המקובלת, כל מה שאני עושה עכשיו זה קונבנציות, זה מוסכמות. ככה נהוג לסמן כשהם משתמשים בזוויות, וככה גם אנחנו נעשה. כמובן שאין חשיבות אם אני מודד זווית מאמצע מעגל או מודד אותה סתם בין שני תושים או שתי קרנות. נכון? רואים את התושים? אז זה ציר X, וזה ציר Y, ואני מודד, חלק את המעגל ל-360 מעלות, ומודדים נגד כיוון השעון מציר X החיובי. אז אם למשל אני מודד מציר X עד ציר Y, אז מה הזווית הזאת? 90 מעלות, אז אני ארשום פה 90. זאת זווית של 90 מעלות. מסכימים? עכשיו, אם אני אמדוד עד החלק השלילי של ציר X, אז זאת תהיה 180 מעלות. בסדר? ברור מה אני עושה? עכשיו, מה יקרה אם אני אקח פה ואחלק את זה לשניים, מעביר את האלכסון פה, הנה, אז מה תהיה הזווית שתיווצר לי מכאן עד כאן? אני יכולתי לכתוב את כל המספרים כאן בתוכו, אבל אי אפשר היה לקרוא את זה. לכן אני כותב את זה רחוק, שיהיה מקום להכל. אז מה תהיה הזווית מציר X החיובי? הזווית הזאת, מה היא תהיה? 45, כי זה 90, וחילקתי את זה ל-2. אז פה יש לי 45 מעלות. ובואו נחלק את זה ל-3. אז נגיד, אני מחלק את ה-90 הזה ל-3, אז יהיה לי נגיד פה קו, ופה קו, אוקיי? אז מה יהיה השליש הראשון? 60. זאת תהיה 30 מעלות, וזאת תהיה 60 מעלות. מסכימים? אפשר להמשיך, לחלק ל-4, לחלק ל-5, לחלק ל-6, סתם לקחת כל מיני גדלים, אין בעיה, אבל אלה הזוויות שמקובל, פה לא כתבתי 0, נכון? פה זה זווית של 0 מעלות, מציר X עד עצמו. בסדר? אז זה הגדלים שמקובל הכי לדבר עליהם, וזה גם באופן טבעי לחלק ל-2 ול-3, אבל אנחנו גם נראה עוד סיבה למה טבעי לדבר עליהם כשנדבר על רדיאנים בהמשך. עכשיו אנחנו מדברים על מעלות. אז אלה הזוויות שהכי נשתמש בהם במה שנקרא הרביע הראשון. רביע ראשון. הרביע הראשון זה הרביע שבו X ו-Y הם חיוביים, נכון? אבל יש לי עוד רביעים, אז יש לי פה את רביע 2. למה קוראים לזה רביע? נכון, כי זה רבע מה... עכשיו יכולנו להתלבט, כן? אם זה 3 וזה 4 או ההפך, אז מסתבר שזה 3. אוקיי? פשוט מתקדמים נגד כיוון השעון, אז זה רביע 3 וזה רביע 4. אוקיי? זה באותיות רומיות, בספרות רומיות. אוקיי, ואז פשוט מסמנים את הזוויות האלה גם ברביעים האחרים. אז קודם כל, מה זה הזווית פה? הזווית הנישאה מציר X עד ציר Y השלילי, כל הזווית הזאת, כמה היא? 270, נכון. ואם הייתי ממשיך את כל המעגל, אז כמה זה אם הייתי חוזר ל-0? זה 360, נכון. ובואו נמשיך את כל אלה, אז אני ממשיך את זאת, וממשיך את זאת, וממשיך את זאת, ואני רוצה גם פה לעשות את זה. אז הנה, ותכף נקרא לכולן בשמות. מה, זה המשך של מי יצא? איזה בלגן עשיתי, אה? אוקיי. אוקיי, אז בואו ננסה לזהות את כולן. אז מי תהיה פה באמצע בין 90 ל-180? נכון, אז זאת תהיה 135 מעלות. 90 ועוד 30 ועוד שליש, זה 120, ופה תהיה 150. נעבור לרביע 3, אז באמצע תהיה לנו את
225, נכון? פה תהיה לנו את 210, ופה את 240 מעלות, בסדר? ומה יהיה לנו כאן? אז כאן יהיה לנו את 300, וכאן את 330, וביניהן את 315. בסדר? ברור מה עשיתי? אז זה פשוט שמות של הזוויות במונחים של 1 חלקי 360 יות מהמעגל כולו, מהעוגה כולה, וזה השמות המקובלים. אני רק רוצה להעיר כמה הערות. כמו שאמרנו, אני יכול לדבר על הזווית של 0 מעלות, אבל באותה מידה יכולתי לקרוא לה 360 מעלות, ובתור זוויות במעגל זו אותה זווית, נכון? באותו אופן, אין מניעה גם לדבר על זוויות שליליות. אם אני הולך עם כיוון השעון, למשל, מה תהיה הזווית הזאת של 330 מעלות? היא אותו דבר כמו למדוד מינוס 30 מעלות, כלומר למדוד ככה. בסדר? ברור מה אני אומר? אז בואו נכתוב את ההערות האלה. הערות. אין מניעה. אני אומר אין מניעה, אבל האמת היא שזה לא שאין מניעה, זה סופר חשוב. אנחנו נעשה את זה בהמשך ונראה למה זה מאוד חשוב. אין מניעה לדבר על זווית של, למשל, 450 מעלות, או זווית של מינוס 30 מעלות, אוקיי? כלומר, לעבור את 360, להיכנס ללופ השני, או ללכת אחורה, ללכת לזוויות שליליות במרכאות, ותהיה לכך חשיבות רבה בהמשך. נדבר על זה. אז זה הערה ראשונה. הערה שנייה, במעגל, בתור זוויות במעגל, אין הבדל בין, למשל, מינוס 30 מעלות ל-330 מעלות. מסכימים? ובאופן כללי, בין איזושהי זווית אלפא, תזכרו שאנחנו משתמשים באותיות יווניות, לבין אלפא ועוד תוספת של 360, או תוספת של פעמיים 360, או תוספת של מינוס 360, אוקיי? בין אלפא לבין, אז למשל ה-450 מעלות הזאת, למי היא שקולה? ל-90, נכון? כי זה 450 פחות 360, זה נותן את 90. אז הזווית הזאת של 450 מעלות, בואו נפזול רגע למעגל שלנו רגע, אז 450 מעלות, אני מתחיל בציר X החיובי, נגד כיוון השעון, 360, ואז עד 450 אני צריך להוסיף 90. אז הגעתי לפה, בסדר? אז במעגל אין הבדל בין מינוס 30 ל-330, או באופן כללי בין אלפא לבין, ככה מקובל לכתוב את זה, אלפא ועוד 360K, כאשר K שלם. כלומר, אם K הוא 1, כתוב אלפא ועוד 360. ואם K הוא 2, כתוב אלפא ועוד 720. ואם K הוא 3, כתוב אלפא ועוד 1060. 80. ואם K הוא מינוס 1, אז כתוב אלפא פחות 360. בסדר? כל הזוויות האלה, מבחינת המעגל, אין הבדל ביניהם. בסדר? זה ברור מה כתבתי פה, ואנחנו נשתמש בזה וצריך לא להתבלבל מזה. אוקיי? בין אלפא לבין אלפא ועוד 360 כאשר K שלם. כלומר, אלפא ועוד כפולות של 360 מעלות. בסדר? זה ברור? כולם? אוקיי, אז זה מאוד חשוב וצריך לזכור את זה. אוקיי, בקליפ הבא אנחנו נדבר על דרך אחרת למדוד זוויות שהיא לא במעלות אלא היא בגודל שנקרא רדיאנים. אז זה בקליפ הבא.